ככה, הוספתי טבלה באמצעות הוספה וטבלה, וכאן אני מוגבלת על 10 עד שורה שמינית, 1 עד 8. עכשיו אני רוצה להוסיף שורות 9 ו-10. אני עומדת על שורה 8, עוברת לכלי טבלאות לפריסה, ובפריסה יש לי כאן כמה אפשרויות. אחד, יש לי צייר טבלה, שרה, שאז זה ייתן לי את האפשרות לקבל עיפרון, ועם העיפרון אני אוכל לצייר לי מה שאני רוצה. בסדר? את רואה? גם לי יצא עקום. יש לי מחק. כמו שיש עיפרון, יש מחק. תמיד יש לי איזון. בסדר? יש לי מחק. תסתכלו על מצביע העכבר שלי. אני מוחקת את מה שאני לא רוצה. את זה לא מוחקת? לא, אני בתוך טבלה. אני מסמנת ומוחקת את מה שאני לא רוצה. זה, יש לי צייר ויש לי מחק. כאן יש לי מחק. פקודה של מחק, תאים, עמודות, שורות, או אפילו את כל הטבלה. אני שוב מוסיפה טבלה, הוספה, טבלה, כמה על כמה, ומקלידה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ואת 8 אני שמה כאן, ואני רוצה להוסיף שורות. אני בתוך טבלה, יש לי את כלי הטבלאות. אני נכנסת לפריסה, ובפריסה יש לי כאן מחק. מחק של מה? שורות. עמודות, תאים, שורות, אפילו טבלה שלמה. בסדר? אבל למה אני מחוק? אני רוצה להוסיף. עכשיו אני רוצה להוסיף. כשאני רוצה להוסיף, אז ליד מחק, נכון שהיה לי עיפרון ומחק? עכשיו יש לי מחק ואוסף. תמיד יש לי איזון. אם אני מוחקת, אני יכולה להוסיף. תמיד זה מאוזן. אין דבר כזה שאני יכולה לעשות רק פעולה אחת. תמיד יש לי איזון. אז יש לי כאן מחק, מחק, וליד מחק יש לי אוסף שורה למעלה, אוסף שורה מתחת, אוסף עמודה משמאל, או אוסף עמודה ימין. בסדר? אז איפה את צריכה לעמוד? לא יודע, תגידי לי את מה אני רוצה לעשות. לא, כאילו על השמונה ואת עושה אוסף מתחת. אם הייתי עומדת על האחד והייתי רוצה שורה מעל להוסיף כותרת, איפה אני עומדת? אני צריכה לדעת איפה אני עומדת. בסדר? אם אני עומדת כאן, כן. ואז למעלה, למטה, מימין או משמאל, הכל תלוי איפה העכבר שלי נמצא. עכשיו יש לי עניין נוסף. אני יכולה לסמן את הנתונים שלי ולבקש כאן איפה הם יהיו ממוקמים בתוך הטבלה. למעלה מצד ימין, אני אוהבת אמצע ואמצע, וכאן יש לי את כיוון הטקסט. אם אני עכשיו כותבת שרה מפריעה לי, אוקיי? אני יכולה את כיוון הטקסט לשנות איך שאני רוצה, הכל בהתאם, שרה מפריע, הכל בהתאם לטבלה שלי, איך אני רוצה שהיא תסתדר על הדף עצמו. יש? את רואה שהיא לא הקשיבה? אני מסמנת, הקלדתי, מסמנת, ואני משנה כאן את כיוון הטקסט. בפריסה. לשונית פריסה. אני בלשונית פריסה. תחפשי את כיוון הטקסט. יש? סמני הכל, ותבקשי. בסדר?